חושבת שאת בדיוק? נכנסת אליי הביתה? מתחילה לגעת לי בחפצים? עכשיו בדוק, אני הזמנתי אותך לפה, אבל יש קווים שלא חוצים, יש דברים שלא עושים. זה נראה לך הגיוני? תחשבי שנייה. לא, קחי עוד רגע. רואה חפץ מהודר שקיבל פינה משלו, פשוט מרגיש לי מהדברים שלא צריך להגיד, אבל מסתבר שצריך להגיד, אז אני אגיד לך, פשוט אל תהיגי בבטטה של המנהיג.